פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשאבא של רובי התקשר וביקש שיפגש עם הבן שלו, שאלתי בן כמה הוא. כשהתברר שהוא רק בן 16.5, הסברתי לו בעדינות שזה כנראה לא ילך, ושקשה לי לנהל שיחה רצינית ומעמיקה עם ילדים בגיל הזה, ושעדיף שיפנה למישהו עם ניסיון בחינוך, אלא שאבא של רובי התעקש. אם תשמע קצת, הוא אמר לי, על הרקע של הבן שלי, אולי תשנה את דעתך. ואז אבא של רובי סיפר שלמרות ש16.5 שנים זה ממש לא הרבה, בתקופה הזאת רובי שלא הספיק לזכות בתואר בוגר 5 מוסדות לימוד, למרות שבאף אחד מהם הוא לא קיבל תעודה. בהתחלה הוא אמר, חשבנו שהוא פשוט לא קולט הילד, אבל כשלקחנו אותו לאבחון, אמרו לנו שעם מנת משכל של רובי אפשר לפרנס 3 ילדים ממוצעים, מה שרק הגביר את התסכול שלנו. כששינינו כיוון ולקחנו אותו לטיפול רגשי, המטפל התקשר אחרי 2 פגישות בלבד והודיע לנו שלפני שהוא בעצמו נזקק לטיפול רגשי, הוא בוחר להרים ידיים ושגם לנו הוא מציע לנהוג כך, כי רובי לימד אותו שלא לכל בעיה יש פתרון. הבעיה היא, אהרון, שאנחנו הורים, ולהורים אין את הפריבילגיה להרים ידיים, ולכן לא ויתרנו והלכנו איתו לכל מי שחשבנו שיכול לעזור. את זה אני מבין טוב מאוד, אמרתי לאבא של רובי, אלא שאני לא יועץ חינוכי וגם לא מטפל רגשי, ואם הם נכשלו, תגיד אתה איזה סיכוי יש לי. אתה צודק לגמרי, אמר לי אבא של רובי, לא בשביל זה התקשרתי, אני מצלצל אליך, כי בתקופה האחרונה רובי לא עושה כלום חוץ מלקרוא ספרים, שהתוכן שלהם לא בדיוק מתכתב עם י"ג עיקרי האמונה של הרמב"ם, ואז הוא מציף אותנו בשאלות. ולמרות שלי ולאשתי אין בעיה עם שאלות באמונה, לשאר הילדים שלנו דווקא יש. לכן אני מתקשר אליך, כי אם אתה מצליח להציל לנו את הילד, אתה מציל איתו עוד 6 נפשות, וכשמדובר בהצלת 7 נפשות, ההון, אין מקום לענווה וגם לא לפינוקים, אז לפחות תנסה. ואז רובי הגיע. כשהוא הגיע אליי, הוא סיפר שהוא הגיע לפגישה רק כדי לא לצייר את ההורים שלו יותר ממה שהוא כבר מצייר אותם. זה יפה מאוד, אמרתי לו, אבל אם אתה מגיע בגלל זה, אז למה בכל זאת אתה מצייר אותם? פשוט מאוד, ענה לי הילד בביטחון. במה שתלוי בי, אני מנסה להקל על ההורים שלי, אבל יש דברים שגדולים ממני, שאין לי שליטה עליהם. אין לך שליטה? שאלתי. על מה אין לך שליטה? עם שכל כמו שלך ולך אין שליטה? כנראה, אמר לי רובי, ששכל זה לא הכל. אם הלב שלך היה מצולק כמו שלי, אהרון, אולי היית מבין אותי קצת יותר טוב. הרגשת פעם מה זה להגיע לכיתה רק כדי לגלות שכולם מצטערים שהגעת? הרגשת פעם מה זה להיות ילד שאף אחד לא מגיע אליו הביתה אחרי הלימודים? שבטיול שנתי אף אחד לא רוצה לשבת לידו? מה אנשים חושבים? שאני מברזל? שזה לא ישפיע עליי? זה נכון, הוא אמר לי, יש לי כוח רצון ויש לי שכל וגם עקשנות, אבל לנצח את היצר הרע, אמר לי רובי, זה כנראה גדול עליי. ואז, לפני שגם אותי רובי מצליח לשכנע בצדקת דרכו, שיניתי נושא. תגיד, אמרתי לו, אפשר לשאול אותך שאלה שלא קשורה אליך? בוודאי, אמר לי רובי. אבל זה קשור להיסטוריה, אמרתי לו, זה מעניין אותך? בטח, אמר לי רובי, אם יש משהו שמעניין אותי זו היסטוריה. כך אני לומד שאני לא תקדים, אהרון, שהיו כישלונות לפניי. אז ככה אמרתי לו, לפני בערך 150 שנה, ביקן קם בארץ הסופר מרק טוויין, וכך הוא כתב. המצרים, הבבלים והפרסים עלו מילאו את העולם בשעון הדר ויפעה עד שהועם הזוהר והם שקעו ועברו מן העולם. היוונים והרומאים באו בעקבותיהם, נשאו ברמה את לפידם לזמן מה, אך הוא נשרף באש של עצמו, ועתה הם יושבים בצל, לא עבדו בכלל. היהודי, אומר מרק טוויין, ראה את כולם, היכה את כולם, והוא היום מה שהיה מאז, אינו מראה סימני שקיעה וערנותו לא קעתה. כולם בני תמותה בעולם, מסכם טוויין, מלבד היהודים. כל הכוחות חולפים, אך הוא נשאר. מה סוד נצחיותו? שאלת את עצמך, רובי, למה נצחיות עם ישראל כל כך עניינה את מרק טוויין? פשוט מאוד. כדי לשרוד ביער, אדם זקוק לכוחות אדירים, ליכולת הישרדות, לגבורה ולדבקות במטרה. לכן,
כשאדם עם כישורים כאלה יוצא מהיער אחרי הרבה שנים של היעדרות, זה אולי מסקרן איך הוא שרד, אבל זה לא מפליא. מה שהפליא את מרק טוויין היה משהו אחר. הפליא אותו איך אנחנו היהודים שרדנו. הרי לאורך הגלות, היהודים לא הצטיינו לא בגבורה ולא בכוח, והגויים גם דאגו שלא יהיה להם. לכן, כל מי שרצה להתקדם בחיים, היכה ביהודים והציל את רוסיה מתוך ידיעה שאף אחד לא ידרוש ממנו דין וחשבון. הם היו העם הכי חלש בעולם, רובי, רדפו אותם, גזלו אותם, היכו בהם, והם שתקו. למה? כי כנראה הם היו חלשים, וזה מה שהפליא את מרק טוויין. איך למרות שהיהודים היו חסרים את כל התכונות הנדרשות כדי לשרוד, בכל זאת הם שרדו. איך הם גברו על עמים שהיו חזקים מהם בהרבה, למרות שכשהרביצו להם, הם אף פעם לא יחזירו. איך הם שרדו למרות שמעולם לא היו להם חברים שבאו לבקר אותם, לא בלימודים ולא אחרי, וגם כשהיה טיול ליד היהודים אף אחד לא רצה לשבת, בכלל לא הרשו להם לעלות לאוטובוס. אז נכון רובי, בהרבה מקרים היהודים היו באמת יותר חכמים מעמים אחרים בכיתה. אבל גם אתה אמרת לי ששכל זה לא הכל. ואז כשרובי התחיל להזדהות עם הגרול היהודי ולמצוא בעניין, המשכתי. אתה יודע, אמרתי לו, איך בכל זאת היהודים ניצחו? זה בגלל עוד תכונה שקיימת בעם ישראל, וכנראה גם בך, אלא שאותה מרק טוויין לא זיהה. ומהי התכונה הזאת? שאל אותי רובי בסקרנות. היא מופיעה בפרשת השבוע, אמרתי לו. בפרשת וישלח, התורה מתארת את ההכנות שיעקב אבינו עושה לקראת המפגש שלו עם עשיו, שהיה חזק ממנו בהרבה. הוא שולח לו מתנות, קורא לו אדוני, וגם מנסה למצוא חן בעיניו. אלא שכל מי שקרא את הפרשה הקודמת יודע שאצל יעקב אבינו זה ממש לא חדש. גם בחרן, אצל לבן הארמי שמרמה אותו, יעקב לא נלחם, הוא רק שואל, מטיף מוסר, מבקש הסברים, אבל לא נלחם. בסופו של דבר, כשהוא לא יכול יותר, במקום להילחם עם לבן, הוא פשוט בורח. לכן כל כך צפוי שגם עם עשיו יעקב יתנהג באותה דרך. אלא שכאן רובי עולה שאלה. בתורה מסופר שממש לפני הפגישה הפייסנית עם עשיו, יעקב כן נלחם, ולא עם אנשים, עם מלאכים. שאלת את עצמך, מה נשתנה? למה עם לבן ועשיו יעקב בכלל לא חושב להילחם, ועם המלאך הוא נלחם כל הלילה? פשוט מאוד רובי. בפסוקים האלה התורה מתארת שבכל אחד מאיתנו ישנם שני כוחות. האחד חולשה והשני עוצמה. בפסוקים האלה התורה מלמדת שאין אדם גיבור ואין אדם חלש, שבכל אדם מצויים שני הכוחות. מצד אחד יעקב החלש והנכנע, אבל גם ישראל הגיבור שנלחם על שלו. מה שעושה את ההבדל בין האנשים רובי היא רק שאלה אחת. על מה מתפשרים ועל מה נלחמים? על מה נכנעים כיעקב ועל מה נאבקים כישראל? בפרשת השבוע התורה מלמדת שליעקב אבינו הייתה שיטה. כשהוויכוח עסק בעניינים חומריים, יעקב החזיק במידת החולשה, ולכן נכנע, התפייס וגם התפשר. אבל כשהיה מדובר בעניינים רוחניים, יעקב הפך ברגע אחד לישראל ויצא למלחמה באותה עוצמה שבה הוא נכנע. כיוון שאנחנו ילדים שלו, אמרתי לרובי, היהודים נהגו בגלות בדיוק באותה דרך. כשאומות העולם שדדו אותם, רימו אותם, גנבו מהם, היכו אותם, הם נכנעו ונהגו כמו יעקב, אבל כשדרשו מהם להתכחש לתורה ולערכים שלהם, הם הפכו לגיבורים כמו ישראל ונלחמו כאריות. הבנת רובי? אתה גם כבשה וגם אריה, גם יעקב וגם ישראל. השאלה היא, מתי אתה אריה ומתי כבשה? מתי אתה נלחם על שלך ומתי אתה בוחר להרים ידיים בטענה שזה גדול עליך? בפרשת השבוע התורה מלמדת שעל מה שאתה נלחם זה מי שאתה באמת, שהשלך שעליו אתה עומד ומתעקש מלמד מי אתה. שאם אתה נלחם על שלך הרוחני ולא מתייאש, גם אם כולם נגדך, זה מי שאתה, ולכן אתה תנצח את כולם. אבל אם על הרוחניות אתה מוותר ומתפשר כי זה גדול עליך, ורק על החופש וההנאות אתה נלחם,
זה אומר שזה מי שאתה. אין לך בחירה איזה כוחות יהיו בך, רובי. הם קיימים בך מרגע שנולדת. לכן יש בך את שניהם, גם את החולשה וגם את העקשנות והגבורה, גם את הייאוש וגם את העוצמה. הבחירה שלך מסתכמת בשאלה, מתי להשתמש בכל אחד מהכוחות האלה. זה יפה מאוד, אמר לי רובי באדישות, זה אפילו נכון. באמת יש בי את שניהם, אבל תגיד לי אתה מה אני עושה עם המלחמה היומיומית הזאת. איך אני בכל זאת מצליח לנצח? כבר אין לי כוחות. אתה לא צריך לנצח, אמרתי לו. וכשרובי לא הבין, הסברתי. נכון, כשעלה השחר, המלאך ביקש מיעקב שישחרר אותו כי הוא רוצה ללכת. אתה יודע למה? על כך עונה הנציב מוולוז'ין וכך הוא כותב. ויאבק איש עמו עד עלות השחר, שאז אינו שולט כוח הדין וכוח הקדושה מתחזק. על כן משך המלאך עצמו ממנו. הבנת רובי? בדברים האלה הנציב מלמד שכל מה שצריך כדי להינצל מהמלאך של עשיו, שמבקש לחנך את האדם להילחם על החומר במקום על הרוח, זה רק להחזיק מעמד עד הבוקר. לא לנצח, להחזיק מעמד, להתעקש, להתמודד ולחכות לבוקר, כי כשהבוקר מאיר מלמד הנציב, אז אינו שולט כוח הדין וכוח הקדושה מתחזק, ועל כן משך המלאך עצמו ממנו. בפסוקים האלה מלמד יעקב אבינו שלא צריך לנצח את המלאך, צריך לחכות לבוקר, ואז הוא כבר ילך יבד. זה יפה מאוד, אמר לי רובי, אבל מתי יבוא הבוקר שלי? מתי אותי המלאך יעזוב? גם על זה התורה עונה, אמרתי לו. בוקר זה ההפך מלילה. הלילה הרוחני שולט באדם כשהוא לא נהנה מקיום מצוות ומלימוד תורה, ואז המלאך של עשיו מפתה אותו להתייאש מהרוחניות ולהילחם על הגשמיות. ובוקר? בוקר זה כשמתחילים ליהנות מתורה ומצוות, ואז המלאך של עשיו מסתלק, כי כשנהנים מרוחניות, למלאך של עשיו כבר אין מה להציע, כי הוא מסוגל לנצח רק את אלה שלא נהנים, את אלה שאצלם עוד לילה. ואיך אני מתחיל ליהנות מלימוד תורה, שאל אותי רובי. כשהתקיימו בך שני תנאים, אמרתי לו. אחד, זה כשתחליט מהו אותו שלך שעליו אתה נלחם, למרות שכעת חושך. והשני, שתילחם על זה בשיניים, שתבכה מרוב מאמץ. איך זה קשור לדמעות? פשוט. אנחנו רובי לא בוכים על מה שלא חשוב, רק על מה שחשוב בוכים, וכשבוכים העיניים מתנקות, ואז פתאום רואים שעלה השחר. ואז חברים, רובי השתתק בבת אחת. תגידו אתם, יצא לכם פעם לראות את עלות השחר? ראיתם את קרן האור הדקה שצובעת את השמיים? כי זה מה שאני ראיתי בעיניים של רובי. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.